מרבים בשמחה, מי שנכנס. מרבים בשמחה, ונהפור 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 ונהפוך הוא, איי, איי, אשר ידעו, היהוד הממה בשונאים. הודים. העבודה של החודש הזה זה להרבות השמחה. ואי אפשר לקנות שמחה בלי אמונה. חברו רבותינו, סימן של המאמין, שמחת הדירית על פנה. הסימפטומים של אדם מאמין, מה רואים אצל אדם מאמין? השמחה הולכת ומתרבה אצלו. מי שהשמחה הולכת ומתרבה אצלו, סימן שהאמונה הולכת וגדלה בו. כדי לקנות את השמחה, אומר רבי צדוק, אפשר רק על ידי ישרי לב שמחה. תורה לא יכולה להביא לך שמחה. הגמרא לא יכולה להביא לך שמחה. המצוות לא יכולה להביא לך שמחה. אומר רבי צדוק, רק דבר אחד אמר לך שמחה, ישרי לב. אומר רבי צדוק, ומה זה ישרי לב שמחה? אומר רבי צדוק, שכל הישרות בלב היא, אשר כל הישרות בלב היא שהולך בתום ומאמין, שכל מה שמתנהג עמו, הכל בא מן השם יתברך. וגם המאפיל ממנו יתברך, גם החושך שיש לו בחיים, זה מהשם יתברך. זה ישרות הלב אומר. זה נקרא ישר אל, ישר לאל. רק הקדוש ברוך הוא, זה לא המנהל, זה לא העובד שלי, זה לא אשתי, ישר לאל, עזוב, אל תעשה סיבובים. ישר זה הקדוש ברוך הוא. הוא אומר, רב צדוק, זה הדבר היחידי שיכול להביא לך שמחה מלא. אם אתה לא מאמין שכל מה שקורה איתך זה הקדוש ברוך הוא וגם המאפיל, ואין שום חילוק אצלו, אם אור לו או חושך לו. מה זה משנה אם אור לי או חושך לי? זה השם עשה, ואם השם עשה זה טוב לי. אם השם עשה לי אור זה טוב לי, אם השם עשה לי חושך זה הכי טוב לי גם כן. יוצר אור ובורא חושך, אותו דבר, זה הכל השם. והשם הוא תמיד טוב. הוא בטובו הגדול תמיד. הוא לא בטובו מה לעולם. אין אצלו הבדל בינו, בין ההצלחה לכישלון, בין הרווח להפסד. אין אצלו הבדל. הכל זה השם, ידבך. אומר רב צדוק, רק זה יכול להרבות השמחה בלב. לכן הגמרא אומרת, לא הכל לשמחה ולא הכל לאורה. צדיקים לאורה. עומדנים, לומדים, יש להם אור של תורה, אבל הישרים לשמחה. וישרים עדיפים מצדיקים. מה זה ישרים? יודע, הכל ישר מהשם. הכל הכוונה מכוונת של הקדוש ברוך הוא. ואין הבדל אצלו בין אם אור לו או חושך לו אחרי שבטל לרצון שמיים. זה מה השם רוצה. השם רוצה ככה, שימה שזה הכי טוב לי ככה. השם רוצה שיתבטל החתונה, אז יתבטל החתונה. אז השם רוצה שהקבלן לא ייתן את הדירה עוד 6 חודשים, אז לא ייתן עוד 6 חודשים. השם יתברך רוצה, אחד אמר, קניתי דירה, הרב יש נזילות בדירה, 150 אלף שקל תיקון אומרים לי. לתבוע אותו, בבית דין תורני הרב. מה פתאום? השם רצה שיהיה נזילות בתקרה ולא נזילות בעמוד שדרה. השם ברחמנות עשה לך את זה. זה יהיה לך שמחה בלב. אתה לא הולך לבית משפט, לא בית דין, לא תובע אותו, לא שונא אותו. כל זה השם רצה כך. אין הבדל אצלו, אם נתן לו 150 אלף שקל, הוא גנב לו 150. אין הבדל אצלו. הכל זה רצון השם בך. רבנו הקדוש ברסלב אומר, זה נגד הטבע. כי טבע לב האדם ימשוך עצמו למרה שחורה. אומר רבנו הקדוש מברסלב, יש בנו טבע להיות עצובים, כמו שטבע של המים לרדת ממקום גבוה למקום נמוך. טבע של האש לעלות למעלה. יש טבע להיות ממוסכן, להיות עצוב. להיות ממורמר, יש לך טבע כזה. הטבע מושך אותך לזה. ואם מישהו צעק עליך אוטומטית, אתה נהיה עצוב. הטבע מושך אותך לזה, הטבע.
אם מישהו מעכב לך את המשכורת, את התשלום, אתה נהיה אוטומטית להיות ממורמר. אוטומטית נהיה ממורמר. אתה לא צריך לעשות משהו להיות ממורמר. הטבע מושך לזה, כמו שהטבע מושך אותך לישון בלילה. אתה נרדם, זה הטבע. הטבע, אי אפשר לצע את הטבע. הטבע הוא חזק. אומר רבנו הקדוש, וטבע האדם למשוך את האדם למראה שחורה ועצבות, מחמד פגעי ומקרה הזמן, וכל אדם מלא איסורים, על כן צריך להכריח את עצמו בכוח גדול להיות בשמחה. צריך לצאת נגד הטבע. צריך להיות אל טבעי כדי להיות ישמח. להיות אדם עצוב זה אדם נורמלי. להיות ישמח זה אל טבעי, זה אל טבעי להיות ישמח. הקדוש ברוך הוא אומר, אני רוצה שתהיה אל טבעי בחודש אדר, תרבה את השמחה. איך נהיים אנשים אל טבעיים? אומר רבת עין הקדוש, והנה ידוע שישראל מוסיפים כוח בפמליה של מעלה. אתה יכול לתת כוח לקדוש ברוך הוא, לגדר תנועוז לאלוהים. ובמה מוסיפים ישראל כוח לשם? ובאמונה. כשאתה מגביר את האמונה, כשאדם מאמין באמונה שלמה, שכל מה שקורא איתו תלוי ברצונו, התברך. כל מה שקורא איתי ככה, השם התברך ביקש. ככה השם התברך ציווה. ככה הקדוש ברוך הוא אמר, השם אמר לעובדים לכתוב עליך מכתב להנהלה, להחריב אותך. כל העובדים התאגדו, אחרי משמרת, כתבו מכתב לסמנכ"ל, שאתה יורד להם לחיים ולא כיף להם איתך. הם רוצים שתפטרו אותך, אתה רבת בשבילהם למשכורות שלהם, שיעלו להם את המשכורות. וכולם התאגדו נגדך, זה לא הם עשו, זה השם רצה שיעשו לי את זה. אתה נותן כוח לקדוש ברוך הוא עכשיו, איזה עוצמה אתה נותן לאלוקים עכשיו. איזה כוח אתה נותן לו. ושאדם מאמין באמונה שלמה שכל הקורא איתו הכל ברצונו יתברך, והשם פועל כרצונו בכל העולמות, אין מקום. ששם לא מתגלה רצון השם. כל מה שהתגלה בעולמות זה רצון השם. כך אני רציתי. ועם כל הנצלים, עם כל הנבראים, וכל היצורים, וכל הנעשים, הכל זה רצון השם. תגיד, טוב, אולי לאלה לא, לערבים לא, ליהודים לא, לחילונים לא. כולם, כולם מה שאתה רואה זה רצון השם. והקדוש ברוך הוא משדד כל המערכות כולם הכל כרצונו, וכשמאמין בזה אומר רבת עין, אז הוא למעלה מן הטבע. אתה יוצא ממגבלות הטבע, אתה לא נתון לחוקיות של הטבע כבר, כי תבוא במים לא ישטפוך, להבה לא תבער בך. אומר, כשאתה הולך השם הכל זה אתה, אין פה אף אחד בעולם הזה, אין פה מנהל, אין פה עובדים, אין פה קבלן, אין פה עורך דין. אין אישה, אין ילדים, אין כלום. ריבונו של עולם, זה הכל, אתה התברך שמו. אז אומר רבת עין הקדוש, אם כן הוא למעלה מן הטבע, ויכול להשפיע אורות חדשים בעולמות העליונים, כי הוא למעלה מן הטבע. אתה הופך להיות מעל, למעלה מן הטבע. אז להיות ישמח צריך להיות מעל הטבע. מעל הטבע. טבע של כל בן אדם להיות עצוב, זה הטבע שלו. אתה צריך להיות מעל הטבע, להיות ישמח. לדעת שהשם פועל איתך רק טובות, רק ישועות, רק נחמות. והשם גומל איתך רק חסדים טובים, כי לעולם חסדו. ורק חסד אני עושה לך כל היום, חסד אל כל היום. זה כל העבודה של חודש אדר. האדם צריך להיות מעל הטבע. החודש הזה, מעל הטבע. אין בעיות בחיים, ואין קשיים בחיים. הכל זה פקודות של השם לטובתי. אין מעצורים בחיים. אין שום עיכובים בחיים. הכל זה השם לטובתי. לכן אומר סטייפלר הקדוש בספרו קראנה דיגרת. והנה באמת כל מנת האיסורים והסבל, וכל מנת עונג החיים, הכל נגזר על האדם מן השמיים. כל סבל שאתה עובר זה נגזר מן השמיים. אין לזה קשר לבני האדם בכלל. אין לזה קשר עכשיו לשוטר נתן חדוך או לשופט שהכניס אותך למעצר. אין לזה קשר בכלל. זה לא קשור אליו. הוא סתם, הוא בובה. הוא רובוט. הוא כלום.
אומר הסטייפלר, הנה באמת, כל מנת האיסורים והסבל וכל מנת עונג החיים, הכל נגזר על האדם מן השמיים. ואין שום אפשרות להשתמט מהם ולשנותם. אין לך שום סיכוי להימלט מזה. באמצעים גשמיים, שום סיכוי אין לך. תביא את עורך דין הכי טוב, תביא את עורך דין של טראמפ. לא יעזור לך כלום. תביא את הרופא הכי מומחה, תביא את המוח, אומרים, את כל הרופאים הכי מומחים בעולם שיעבירו לך את הכאב. לא יעזור כלום. אי אפשר להישמת מזה. ואי אפשר לשנותם. ואם האדם משתמד מאיזה עולם מביאו לידי סבל, יצמח תחתיו, סבל אחר. לא, אני מתגרש ממנו, אני רואה לך נסבול משתי, אני זזר, מחר אני הולך, אני בורך מהבית. בחירה חופשית, תברח. אבל מי מחר יקב לך הרגל? מי אחר לך רשרושים בלב? מה אתה מעדיף? לסבול מהאישה או מהלב? תבחר. אי אפשר להשתמט מהסבל. אי אפשר, אתה לא יעזור את הדברך ממנו. יבוא מקום אחר. האישה אחת התקשרה, אומרת לי, הרב, בעלי כל פעם שנפגע ממני, שבועיים לא מדבר איתי. לא רוצה לחיות איתו כבר, לא רוצה לחיות. מה, אני בחורה מוכשרת, אני מלומדת. יש לי תואר במוזיקה, יש לי תואר בחינוך, יש לי תואר ותואר ותואר ותואר, יפת תואר ויפת מראה. אני אומרת, תברכי מבעליך, הסבל יבוא בילדים. את רוצה להסתובב עם הילדים בהדסה? או להסתובב עם בעליך אצל עץ נישואים? מחליטי על מה שאתה רוצה. אי אפשר לברוח מסבל, אומר סטייפלר. אי אפשר. זה אפיזודה, זה חלום, זה דמיון, זה המדמה, המדמה. מה הפתרון הזה, אמר? תשובה, תפילה וצדקה, מעבירים את זה, תעשה תשובה. תפילה, קום מחצות לילה, תעשי שירים וריקודים לשם בחצות. תעשי טוב למי שעושה לך רע. תחפשי את הגננת שצעקה לילדה שלך, תעשי לה עוגה. לא תלכי לרב פקחת של משרד החינוך, תלשיני עליה. תעשי טוב למי שעשה לך, זה התשובה. מה זה תשובה אומר? אומר הפצד, כל התשובה זה שאדם משיב את הכל להשם, הכל זה השם. תשובה, היי, הכל זה השם. הכל זה הקדוש ברוך הוא, איך אומר הבן איש חיה? דר זה אלוקים דר, א' דר, הכל זה אלוקים הזה. הוא גר איתי, הכל הוא עושה, מה? אז אומר הסטייפלר הקדוש, ואם האדם משתמט מאיזה עולם מביאו לידי סבל, נמצא תחתיו סבל אחר. יאללה, אני מעיף את העובד הזה, נמאס לי ממנו, עצלות שלו, הראש קטן שלו שהוא משחק אותה, ראש נצנץ, יאללה, אני זורק אותו, אני מחליף אותו, אני אביא ערבית, מוסטפה, יעבור פי עשר יותר טוב ממנו. אתה צודק? החנות היא יותר נקייה, הסחורה היא יותר טריה. אל תסבול משהו אחר. פתאום יבוא לך פקע של מס הכנסה, תראה לי את הפנקסים. אתה מעדיף לסבול מהעובד או מהחוקר של מס הכנסה, מה אתה רוצה? תבחר. זכותך. אי אפשר לברוח מסבל באמצעים גשמיים, לא יעזור כלום בעולם. שום אמצעי לא יעזור. אני אתפטר מהאישה הזאת, אני אזרוק אותה, מה אני צריך אותה, חסר בחורות היום. חסר גרושות היום, אני אמצא מישהי, אני אתחיל דף חדש, פרק ב', פרק ג', דמיונות, דמיונות, יצרה עובד עליך, תדע לך, הכל זה השם יתברך, הכל זה השם יתברך שם הוא. אז הוא אומר, סטייפלר, יצמח תחתיו סבל אחר, ומנת סבלו, וכן מנת העונג, מגיע לך תענוג. מישהו בא הפריע לך, תדאג, אני אפצה אותך מקום אחר. היה לך שבת חתן, מישהו קם הפריע בבית כנסת. תקבל משהו אחר, אל תדאג, שביל לך גם נכד, אל תדאג, קולי לך. מישהו, אף אחד לא יכול לקחת את העונג שמגיע לך. והרבה שלוחים למקום, אומר סטייפלר הקדוש, לגבות מה שנגזר על האדם. כל העולם מגויס אצל השם. מכל דבר אני יכול לייסר אותך, אומר השם. האבן שאתה דורך עליה יכול לזוז, תחליק שבור רגל. כל דבר בא, כולם מגויסים אצלי. כי למשפט עמדו היום, כי הכל עבדיך. אני לא צריך לקרוא לאיזה מישהו מאיראן, ישלח עליך כתבם, אני יודע מה.
אני יכול ללכת לך בבית שלך, יפול עליך המדף של הספרים. אחד הראה לי, התינוק שלו היה תחת המדף של הספרים. באמצע היה לאשתו איזה כאב שן היה לה. איזה כאב שן. היא קמה, לרסים קצת מערה, קצת מלח. איפה דרך בשתיים בלילה לרופש? על הדרך, הרימה את התינוק, שם אותו לידה. איך שהרימה את התינוק, כל המדף של הספרים נפל על הלול. איזה השגחה פרטית השתבח, שהראה לי תמונות, אומר לי, הרב, תראי כל הספרים בלול. אם על בן אדם נופל גמרה כזאת, קוברים אותו עם הגמרה. השתבח שם, השם, יש הרבה שלוחים למקום, מדפים עובדים אצל השם, כולם עובדים אצל השם. כולם מגויסים בצו 8. כולם. ואומר סטייפלר, והרבה שלוחים למקום ברוך הוא לגבות מהאדם מה שנגזר. כמה מאות מיני מחלות וכאבים. יש לי מיליארדים של נגיפים. מיליארדים של נגיפים יש לי, אומר הקדוש ברוך הוא. אפילו הרופאים לא יודעים איך לקרוא להם שמות. שמות לכולם נתן כתוב. מונה מספר לכוכבים, לכולם שמות. יש לי מיליארדים של חיידקים. איזה חיידק, דוחה הרופאים, שמע, זה חיידק, למיליון אנשים מקבלים אותו. נהיה להם כאבים בראש, לא עוברים להם כאבים. מה, למה בא עליי החיידק הזה? מה הוא התאהב בי החיידק הזה? אין לזה הסבר. אתה לא יכול לברוח מסבל שאני קצבתי, אומר השם. יש לך רק אפשרות אחת, קבל אותו בשמחה. לשמוח עם הסבל. תברח ממנו, חכו לך בסיבוב סבל אחר. ותמיד יותר קשה, כי השם תמיד בוחר לך את הגרסה הכי נמוכה. השם מנת חלקי, ואתה תומך גורלי, אני בורח לך את הסבל הכי קל. אז אם יש לך איזה ראש כולל שלא לא אוהב אותך ומוריד לך מהמשכורת, קבל אותו באהבה. למה אם תעזוב את הכולל הזה, תקבל סבל בשדרוג. פתאום תקבל אישה חולה, דיכאון, אחרי לידה, אתה בכלל לא יכול ללמוד, לא יכול לבוא לכולל. ואם לא תקבל אותי, אומר השם, זה יבוא לך בצורה אחרת. אתה לא יכול לברוח ממני. אם עסק שמיים, שמעת. עסק שמיים, שמעת. הציע שאול, הנה כה. בכל מקום תפול. אקשן. לא, יש לנו עוונות. אם לא לנו עוונות, לא יהיה סבל. אבל לנו הם עושים עוונות, כשבכל אומרת צריך שלם עליהם. הזוהר אומר, על כל 100 עוונות אני גובה ממך פעם אחת. הזוהר אומר, אחד מ-100 אני גובה ממך. זה רחמנות, הלוואי. הלוואי כל השופטים היו ככה. איזה שופט, רחמן. על כל 100 עבירות, 100 דוחות נועה, אני גובה ממך דוח אחד. כך כתוב בזוהר, אחד מ-100. הרחמנות שלי עליך. מה עם ה-99 אחרים? אני מסמס אותם. לא, לא התכוון, לא תוקף זכות, עזבו אותו זה, נו, מה אתם רוצים ממנו? אומר הזוהר, על כל 100 עוונות, אחד אני גובר. כך אומר הזוהר הקדוש, קרא לכם את הלשון שלו. אומר הזוהר הקדוש, אומר הזוהר הקדוש, בפרשת פקודי, אומר הזוהר, אמר רבי יהודה, אלמלא אבו ידיע ישראל, כמה קודשה ברכו הוכח עליהו מכל שר עמין, ידעו דקודשה ברכו שווי גדידה ולא גבי מהון אחד ממאה. השם לא גובה מיהודי אחד חלקי 100. אחד חלקי 100. נכון, אז גם אחד ממאה אנחנו לא מוכנים לקבל. כמה אנחנו רעים, אתה מבין? כמה אנחנו רעים, כפויי טובה אנחנו. אז לא הלך לך בחתונה של ילדה שלך, אז לא נתנו לך 7 ברכות בחתונה של אחיינית שלך, למה אתה עצור? למה אתה כועס על אחיך? מאחד ממה אני גובה ממך, אתה לא מתבייש. אז לא נתנו לך מוסף ביורצייט של אמא שלך. מה אתה עושה פרצופים? על מה אתה כועס? אתה לא מתבייש, אתה כועס, אומר השם. 100 פעמים ויתרתי לך, לקחתי לך משהו אחד קטן? אז הוא לא שילם לך את כל הכסף על העבודה, שילם לך 3/4. שמח, תרקוד. זה אחד ממאה הצלתי אותך, אומר השם. לא, וואלה, זה גנב. לך אלוהים יחסה לו תאונה, זה גזל, הוא יבוא בגלגול. פסיק לקטרג על עם ישראל, תגיד תודה השם, זה עוונות שלי.
תגיד השם תודה, זה עבודות שלי. אז הוא אומר, אז טייפל ירק קדוש, והנה הרבה שלוחים למקום לגבות מה שנגזר, כמה מאות מיני מחלות וכאבים, וכמה ביזיונות מבית ומחוץ. יש לי כל כך הרבה אנשים שיבזו אותך, וואי וואי וואי, כמה יש לי. וכמה הפעות בשלום בית יכול לעשות לו השם, פתאום אשתו מקבלת סיבוב, זהו זה, אני לא רוצה להיות דתייה, לא רוצה להיות חרדית, לא רוצה זה. מה קרה לך? מה אני הלך? מה יש לך? מה לך? כמה הפעות בשלום בית וקטטות ומריבות עם שכנים, פתאום השכן מזמין לו עיריות, מזמין לו את הוועדה המחוזית, מזמין לו את ה... אחד אמר לי, הוא לא הזמין לי את העירייה, הוא הזמין לי את הוועדה שממונית על שלטון, שוחד בשלטוני, משהו כזה. שוחד שלטוני, הוא אומר, לא, הוא משחד את העירייה, בגלל זה לא באים עליו. הזמין לו ועדה, משרד המשפטים, שמונה על שוחד שלטוני, משהו. שכן שלו הזמין לו. וכמה לחץ מבעלי חובות, וכמה דיכאון לפעמים על ידי סיבה, אומר, אז טייפל לפעמים בלי סיבה, הכניס לך לדיכאון, יודע מה, לא צריך להתעסק איתך עם אף אחד. הכניס לך דיכאון בלב, אומר השם, גם ציפרלקס לא יעזור לך. מרמר אותך, תלך כל יום ראש למטה ברצפה, על כלום! על מה אתה בדיכאון? אין, השם הכניס לו דיכאון, למה? הוא ברח מהסבל שנתתי לו. הבאתי לו ילד בעתי, הבאתי לו ילד שמציק לחיות שלו, שמפריע לו בשולחן שבת, הוא הלך זרק אותו לרווחה. אמר, לא רוצה את כזה בבית, שיפריע לי לחיים. לא מגיע לי שיפריעו לי בחיים. מה אני צריך להיות, שייח סעודי אני צריך להיות בבית שלי, מה? מישהו יפריע לי בבית שלי? אבל יש לך עוונות, אבא לי. יש לך מרידות בשם. אני, יש לי עוונות, מה פתאום? אני משה רבנו, אני איזה עוונות יש לי. מה פתאום? אז הבאתי לך, יעשה לך בעיות, יפריע לך בשולחן שבת, יקלל את אמא שלו קצת, יעשה צרון. קבל את זה באהבה, תחבק אותו, תאהב אותו. אין דבר כזה. בואו נרווחה, בואו קחו את המפלצת הזה מפה מהם. לקחו אותו, שמו אותו פנימיה, זרקו אותו. במושב אורה, באיזה פנימיה. אומר השם, אתה חושב שתברח מהסבל, ככה תרים טלפון, תברח מהסבל, אתה חושב. נזכה דיכאון פתאום. אין לי חשק לחיות, מעלה בא לי למות, נמאס לי, רוצה להתאבד, זה חיים אלה, מה יש לך, תראה איזה אוטו יש לך, תראה איזה בית יש לך, מה אתה רוצה להתאבד? לא, עזוב, פה כולם זאבים, פה כולם רעים, פה כולם... השם מכניס לו דיכאון ללב, למה עונש? עונש! הוא ברח מהסבל שנתתי לו, אומר סטייפל. ולפעמים אבדת החן, לא יכול להסתכל על אשתו, חן אישה על בעלה, לא יכול לראות אותה, אומר, אלוהי אלוהים תן לי לאהוב אותה, לא יכול לאהוב אותה. מי עשה לו את זה? עונש משמיים, יש לך עוונות, אתה לא יכול לראות אותה. הוא מוכן להיות עם ערבי בבית ולא עם אשתו. מה, סיפורים שיש לו בית מגיעים אליי, וואי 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 וואי. מה, לא יכול להיות בבית הרב, לא יכול לסבול אותה, לא יכול... למה השם עושה לך ככה? הבאתי לך בעיה עם המנהל בעבודה, לא קיבלת, הלכת, התלוננת עליו. לא קיבלת את הבעיה, הלכת, רבת איתו. מה נעשה, יש לך עוונות, צריך לייסר אותך. ואומר אז טייפלר, ולפעמים נותן לו השם שיעמום. שום דבר לא משמח אותו בחיים, שיעמום. טוב, בוא תלמד תורה, לא מעניין אותי, בוא נלך קצת עם החבר'ה, לא בא לי גם כן. טוב, בוא יקח אותך לטיול, לא מעניין אותי, לא מעניין אותי. שעמום. ואומר אז טייפלר, לפעמים נותן לו השם תשוקות נוראות למה שאי אפשר להשיג בשום אופן. כל מיני, כל מיני חשקים בא לו, הוא רוצה לעשות מצניח בים. אתה בן 50, למה אתה בן 16, מה מצניח בן? תן לו כל מיני שיגעונות השם, עונש, שגע אותו. ושום תחבולו בעולם לא יועילו לגרוע או להוסיף על הסבל שנגזר לו מן השמיים, שום תחבולות שבעולם, אומר סטייפלר. לא משנה מה תעשה, איזה תחבולות, איזה ערמומיות, איזה פוליטיקאי אתה תהיה.
שום דבר לא יעזור להוריד לך את הסבל בגרם אחד, בגרם. רק אם תקבל אותו בשמחה. אם תעשה כפיים לשם, ותשאיר לשם, כמו שאומר הקורמרנה, וכשיהיה מאמין שבכל תנועה וגדולה אלופו של עולם גנוז ועומד שם, הוא בוחן ליבות וכליות, ובאמונה זו יקבל הכל באהבה בשמחה, וישמח בחלקו, ויהיה בעיניו שפל ונבזה, כפחות שבפחותים מכל הבריאה שהם בעולם, הסתלקו ממנו כל הדינים. שום סבל לא יהיה לך, אתה גם הנגזר עליך יעלם. למה אתה בן אדם אחר עכשיו? קיבלת את זה בשמחה, אמנת בשם, השתדרקת, אתה לא אותו אברהם. אתה אברהם פלוס. על אברהם פלוס לא גנזרו. גנזרו על אברהם. איך קיבלת את זה בשמחה? זה נכון, השם, מה שאתה עושה לי. זה צודק. היי דגדם, היי דגדם, היי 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 דגדם, היי דגדם. היי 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 דגדם, היי דגדם. היי דגדם, היי דגדם, היי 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 היי, טה לה לה לה, טה לה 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 לה, טה לה לה לה, טה לה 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 לה, היי טה לה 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 לה, היי טה לה לה לה, טה לה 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 לה, היי טה לה לה לה, טה לה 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 לה, da la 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 da la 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 la. ולכן אומר רב צדוק, שחודש אדר זה שבט נפתלי, אומר רב צדוק, ויתבט חודשי השנה, האריזל חילקם לשבטים, וחישב חודש אדר לנפתלי. האריזל כתב שחודש אדר שייך לנפתלי, ונפתלי מולך על הצחוק כל הזמן שמח. למה? נפתלי שבע רצון הוא מלא ברכת השם, הוא כל הזמן מסביע את עצמו, זה רצון השם, מה רצון השם? השם רוצה שלא יקבל את הכסף, השם רוצה שהעובד שלי יתמרד נגדי, השם רוצה שהמנהל שלי ישפיל אותי, השם רוצה שאשתי לא תזרום איתי. כל הזמן מסביע את עצמו ברצון השם, אז כל הזמן הוא צוחק. כל הזמן הוא צוחק, כל הזמן הוא צוחק, נפתלי אומר. נפתלי שבע רצון, נופת לי, איזה כיף לי, נופת לי, נופת סופים, איזה כיף לי, איזה כיף לי, איזה כיף לי. אומר רב צדוק, האריזה נתן את צו נפתלי, ולמה נפתלי שבע רצון? שכן הוא סביעק מלמד שהיה נפתלי, כך אומר הספרי, מלמד שנפתלי היה שמח בחלקו, מה אתה נותן לי השם הכי טוב בעולם? תשמע, אלה תראה זה מה קיבל, תראה, מה אכפת לי, אני מה קיבלתי, איך כיף לי בחיים, נכתב. תראה כל הילדים שלי כמו קובויים, יש להם מגפיים, ג'ינסים, טלפונים. תראה איזה ילדים של השכן, איזה נחמדים, כולם חליפות, כולם קובעים. מה אכפת לי, זה מעשה שלו, זה מעשה שלי. איך אני מוצא מהילדים שלי, איזה ילדים מתוקים, זה חמוד. נו נשיקה לאבא, נו נשיקה לאבא. מרוצה, מה נתת לי השם? אני מרוצה. מה הבאת לי השם? יותר מדי נתת לי. תן קצת לאחרים השם, תן קצת לאחרים, איזה כיף לי. זה היה נפתלי. מרוצה מהכל, אומר הקומרנה, מי שיש לו הכנעה בלב, אין הבדל אצלו בין אם הוא גורב ביבים, או שהוא שם עטרות בכתר העליון, לא משנה לו אם הוא כותב פירושים על הזוהר, או מנקה את הביובים של העירייה. מי שיש לו הכנעה לשם, זה מה שהשם רוצה. תשימו את להיות המקובל הכי גדול במדינה, הוא מנקה הביופים הכי גדול במדינה, אותו דבר הוא מרגיש. פה אני עושה רצון השם, פה אני עושה את רצון השם. אתה החלטת לשים אותי בביוף השם? בתוך הביוף אני אעשה לך כפיים. בתוך הביופים אני אעשה לך שירים. למה אני לא כמו הוא? לא, לא, זה שלו, זה שלי, זה תפקיד שלי, זה תפקיד שלו, זה מה זה. אז אומר צדוק, גאריז על חשבם כסדר הדגלי ונתן הדר לנפתלי, שהוא המולך על השחוק, משום שנאמר נפתלי שבע רצון. אין אדם שמסבע את עצמו כל הזמן, זה רצון השם, מה אתה רוצה? ככה השם רוצה.
מה את רוצה מבעלך? ככה השם רוצה, שהוא ילך עם חברים לא טובים, הוא יחזור בלילה מאוחר, ויהיה לו עיניים אדומות וריח של וויסקי מהפה. ככה השם רוצה. את רוצה לשנות את זה? את יכולה, קבלי את זה בשמחה. תתחיל לעשות שירים שאת מבשלת את האורז, תעשי ריקודים שאת עושה חביתה לילדים בבוקר, תראי את מה שיש לך, לא מה אין לך, איזה ילדים בריאים, כמו בלי בחילות הבוקר. כמו בלי בחילות? את לא הולכת עם לאנקולוגיה היום? איך את צריכה להיות מאושרת? ודאים שלך, אך לא אומרים, אני רוצה חביתה? אומר לך שהוא רעב הילד? אתה יודע איזה נס שילד אומר לך שהוא רעב? אתה יודע כמה ילדים, ההורים מתחננים שיגיד, אני רעב, יש לי תיאבון, אני רוצה לאכול. אתה יודע, זה נס עשה לך השם. תסתכלי מה יש לך. אל תסתכלי מה אין לך. תהיה שמחה, כשבוך מבטיח לך. אני פותר לך את הבעיה בדקה. פתאום תראי, הוא זורק את החברים שלו. לא, עזבי אותם, כלכלים אותי, לא רוצה לך איתם. לא. בלי שתגידי לו מילה. בלי שתרב איתו, בלי כלום. זה יהדות. מה זה יהדות? השתדלות גשמית לא תעזור כלום. השתדלות שקר. שקר. לא תעזור כלום. מוכרחת. צריך לעשות השתדלות. איזה תשמע, אני לא מרוצה מה שאתה הולך עם חברים האלה, אבל מה שהשם רוצה אני מקבלת. זה יהדות. אז אומר... אומר רבנו נתן אבי שיץ, וכמה צריך בחודש הזה לעבוד את השם, כי מרבה להטיב עמנו. וחודש הזה עלו למידת הדין, אומר נתן אבי שיץ, החודש הזה מסוכן מאוד, חודש אדר. כי משה רבנו פגע בו מידת הדין, ואין הקדוש ברוך הוא עושה בחודש הזה לפנים משורת הדין. אומר נתן אבי שיץ, אסור זייף באמונה בחודש הזה. חודש אדר אסור זייף באמונה, זה הרבות השמחה, מה זה שמחה? זה רק אמונה. אסור זייף באמונה בחודש הזה, אסור לריב, אסור להתקוטט, כנוס, כולם כונסים, כולם אוהבים, כולם... ואומר רבי זנאי וישיץ, ולכן אדר בהיפוך למפריע ראש דברך אמת, כל אדר זה ראש דברך אמת, אמת השם שלא משלמים לי, זה אמת, אמת עשית, אמת עשית. השם זה אמת, שצחק כל הילדה שלי בגן ובחתה, השם זה אמת, זה אמת, זה אמת. עוונות של אבא שלה, השם זה אמת. אמת עשית. אתה צדיק על כל הבעלים. אמת עשית. השם אלוקים אמת, מה שאתה עושה זה אמת השם. זה הכי נכון. הכי צודק בעולם. אין עוולות. אין כיפוחים, אין עושק, אין. הכל מדקדק, הכל גזור, הכל מסודר. הכל מתוקתק. ואין הקדוש ברוך הוא עושה בו לפנים משורת הדין, וזה הייתה הבטחת המן. המן לא היה אהבל, לא לקח את החודש הזה סתם. החודש הזה, מי שלא מסייף באמונה, מידת הדין פוגעת בו, אומר רבי נתן אבי שיץ. אין לזייף באמונה בחודש הזה, רק שמחה. מה שתעשה לי אני שמח השם. מה שתביא על השם. שושנת יעקב צהל לבן, בירותם יחד חלת מרדכה. שושנת בירותם יחד חלת מרדכה. שושנת הידה לנצר ותקוותם בכל היהודי ברוב היהודי ומורדך יצא מלבני המלך בלב ומורדך יצא מלבני המלך לבי העיר שושן צהלה ושמחה ליהודי בית אורה וזמחה אורה וזמחה ליהודי מלדה אורה וזמחה שלום אדמוס אומר היה ויכוח בין אסתר לבין מרדכי איך מטפלים בצרות מרדכי אמר צריך לשים סכין אמרה לו תשלח אסתר בגדים אל מרדכי לא צריך לשים סכים, נעשה ריקודים בחובות.
מה לה, מה קרה לך? צריך לשים שקים. כמו יעקב אבינו, ולשים שק במותנם. מה לה, יעקב טעה? אומר החתם סופר, אומר רב שלמה רדום, אסתר צדקה. אסתר צדקה, מרדכי טעה. ואיך הוכיחו לו את זה? שלקחו אותו ושרו לו, ככה יעשה לאישה המלך, לאישה שרמל. הפן ביקרה, ככה יעשה. אומר רבנו חתם סופר, סבלון אחד שווה אלפי תפילות. שאתה מקבל משהו בסבל, באהבה, זה כמו אלפי תפילות, אומר החתם סופר. כך הוא כותב בדרוש משה לפורים. אלף אלפי תפילות, הוא אומר. שאתה מקבל סבל אחד באהבה, זה אלפי תפילות, אומר. מרדכי פספס את הקטע הזה. לכן הוא אומר, רחוק משועתי דברי שאגתי. כשאני שואג לשם, הישועה מתרחקת, מתרחקת. נקרא יומם לא תעני. אני לא דומיה לי. אז מתי? אתה קדוש, הבטילות. חס לניגונים על הבעיה. זה מה שאתה לוקח בני השם. איך אתה טוב איתי? איך אתה מרחם עליי? תעשה לי שירים, נכנסת לבית חולים, לא תצא עם דמעות, תצא רק עם שירים וריקודים. תשיר בתוך הבית חולים, השם איך אתה מרחם עליי, איך אתה אוהב אותי, איזה אלוהים טוב אתה. כמה אתה גומל איתי חסד, מזמן היית צריך לאבד אותי מהעולם, זה מה שאתה עושה לי? איזה רחמן אתה השם. הוא אומר לך, אתה מסופר, שום דבר לא יוציא אותך מהצרה. כמו שירה והודעה לקדוש ברוך הוא. אתה מסופר, הוא לא רבי נחמן, רבי נחמן ברור אומר את זה. חתם סופר אומר את זה. אבא של פרשבורג, אליהו הנביא בא אליו בשבעה של אמא שלו, נחם אותו. רבינו משה סופר. הוא כותב, לכן אסתר קבע קודם כל לעשות קרא מגילה, שלוח מנות ואחר כך משתה, להגיד לך שלא עזר לנו התפילות כמו המשתה והשמחה. השמחה תעזור לך. ברור בה השם טוב אומר את זה, ורבי נחמן אומר את זה, ורבי אלימלך אומר את זה, ומגני מזריץ' אומר את זה, ברור, אבל אנשים אוהבים שמביאים מהצד הליטאי שאומרים את זה. כן, גם הליטאים אומרים את זה. גם הם עודים בזה. רק השמחה תוציא אותך מהצרות שלך. אומר רבנו חפץ חיים. אומר חפץ חיים בספרו מחנה ישראל, כשם שמזונותיו של אדם קצובים לו, ככה יסונותיו של אדם קצובים לו. גמרא בבתרא דף י' אומרת, כמו שקוצבים לך מה תרוויח, ככה קוצבים לך מה אשתך תבזבז. הכל כתוב. לא יעזור תצחק עליה, לא יעזור תיקח לה את הישרקר, לא יעזור כלום. מה קצבו לך תרוויח, קצבו לך גם מה תפסיד. אז אומר חפץ חיים, ומה הוא לשון חסרונותיו? מה פירוש חסרונותיו? וכי האדם מוכרח שלא חסרונות תמיד מנכסיו? העניין הוא אומר חפץ חיים, כי באמת אין אדם צדיק בארץ בשלמות, הוא מוכרח להינקות מחטאה ולסבול איסורים עבור זה, אך הקדוש ברוך הוא מחליף את זה על הפסד בנכסיו. במקום שתכנס לבית חולים, במקום שתלך ניתוח, במקום שתיפול באורתופדיה, במקום שתגיע לאונקולוגיה, לאורולוגיה, לכירורגיה, יא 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 יא, כל היה אלה המפחידים האלה. אז הקדוש ברוך הוא בא ועושה שתפסיד כסף, עשית עבודה למישהו והוא לא משלם, דפקו לך את האוטו והביטוח לא רוצה לשלם, אין ביטוח, אומרים לך, למה? למה חסר לך איזה צ'יפ באוטו אחד קטן של המובייל הזה? אין ביטוח, ביטוח לא תקף. 50,000, 50,000, מה אתה רוצה? ניתוח לב פתוח ב-50,000? מה שאתה רוצה, להחזיר. אתה רוצה נשאיר לך את האוטו, נשאיר לך את ה-50,000, נכניס אותך לקומה 9, שערי צדק, מחלקת לב? מה שאתה רוצה? בחר. קומה 8, 9 זה היולדות. אולי היא יולדת, מי יודע. כן. אז אומר חפץ חיים, אך הקדוש ברוך הוא בחסדו, מחליף את זה על הפסד מנכסיו. בא הקדוש ברוך הוא אומר לגרוש שלך לא להעביר מזונות. מה אתה עושה עכשיו? שולחת לו צווים, עיקולים? שולחת לו הוצאה לפועל? זכותך, תקבלי את הכסף, בריבית תקבלי אותה. אבל אני רציתי לעזור לך, אומר השם. את לא רצית?
לילד שלך יהיה אפילפסיה. עכשיו אתה רוצה איתו לשערי צדק, להדסה. אני רציתי לעזור לך. את לא רצית. אני באתי לעזור לך, אתה לא רצית. אז סגרת לי את הדלת, אומר השם. אתה ללך מפה, השם לא רוצה אותך. אני בא אליך לעזור לך. אלי אתה ועוד כאלוה ירום עמקה אלי אתה ועוד כאלוה ירום עמקה עוד עולד אדוני כי כמו דהית בתנא דבל יהו בחפץ חיים. בכל יום אדם נמכר, כל יום מוכרים אותך לסמך מם, כל יום מוכרים אותך לסינואר, כל יום אדם נמכר, כל יום. בא השטן אומר, הוא שלי, הנה עוונות, קנו לי אותו. קנה אותך. מחר בבוקר אתה הולך לקום, איזה כאבים בבטן, איזה הקאות, איזה סחרחורות. וכל יום אדם נפדע, בא הקדוש ברוך הוא נותן לי אותו, כך. ניתן לו בעיה פה, ניתן לו בעיה בכס. פודה אותך השם, פדית אותי אדוני אל אמת. ברוך פודה ומצא, כל יום אני פודה אותך. ואתה קם בבוקר, והנה המחותנים לא רוצים לשלם לחתונה, אחרי שעשתם חתונה יפה, בלבל, בזה. לא, לא רוצים לשלם, אתה מה? גנבים, אני אלך לרב עיר, אני אתלונן עליהם, אני אשמיץ אותם, אני אכתוב עליהם פשקבילים, גזל, גניבה, יש לך את 100,000 שקל שהם התחייבו. אני עוזר לך, אומר השם, פדיתי אותך בזה שהמחותנים לא ישלמו את הכסף של החתונה. פדיתי אותך ב100,000 שקל, אומר השם, באנקולוגיה עכשיו. אני לא רוצה שתעבור כימו. לא רוצה שתהיה ניצול שואה, לא רוצה. אני פדיתי, שילמתי לשטן עליך, אומר השם, שילמתי. מה אתה עושה? על המריבות, על הבתי דין, על הרבנים, תראו לו מה זה, אין דבר כזה. אומר חפץ חיים, וזה שנאמר בידיך, אפקיד רוחי, פדית אותי, השם אל אמת. אני סומך עליך, השם, שתפדה אותי מעוונות שלי. איך אני אפדה אותך? בכסף. בחינם נמכרתם, ולא בכסף תגאלו. מה אדם אומר? לא מקבל את זה, הוא לא שילם לי את המשכורת, יאללה בית דין, יאללה בית משפט, יאללה זה. תגידו השם עכשיו, כמה השם הוא טוב איתנו? כמה אנחנו רעים איתו, תראו מה זה, זה רעים אנחנו. כמה טבענו רע, אומר חובת לבבות, ועורפנו קשה, וקשים אנחנו להימשך אחר האמת. לא רוצים את האמת, לא רוצים. השם יעזרנו שחודש לדע, רק שמחה, גנבו אותנו. שמחים, כללו אותנו, שמחים, ביזו אותנו, שמחים. ברוך אדוני לעולם, אמן. בכל מסע, נביא לעשות, יישר כוח.